לחוסר הזה, לאין הזה, נכנסות מפלגות איסלאמיסטיות ומפלגות שבראשם כמובן האחים המוסלמים. זה מוביל אותי אל המעצב השני, האסלמה כאמור באלף. התנועה המרכזית ביותר שצמחה או התפתחה כתוצאה מהטלטלה היא תנועת האחים המוסלמים. מתנועה איזוטרית וקיקיונית אי שם ב-1928 בראשות חסן אלבנה במצרים העמוקה, היא הופכת להיות היום בעצם מפוסקת ופרוסה על פני כל המזרח התיכון, מהמגרב ועד טורקיה. אם למנות בסקירה קצרה אזורים או מקומות שבהם האחים המוסלמים נמצאים בשלטון, מצרים, טורקיה, שזה וריאציה של האחים המוסלמים, וכמובן רצועת עזה. מקומות שבהם הם שותפים בהובלה, בקואליציה, בממשלה, טוניסיה, מרוקו, לוב, ומקומות שהם בהם הולכים ומתחזקים, כל אחד בקצב שלו, ועדיין באופוזיציה, ירדן וכמובן סוריה, שם הגדילו לעשות וגם יצרו לעצמם כוחות חמושים. בסך הכל זו מניפה של התפשטות של תנועת האחים המוסלמים, והיא כמובן לא התנועה היחידה שפועלת באזור. האחים המוסלמים דומיננטיים בחול, לא רק בתחומים של אסלאם פוליטי, סעד, חינוך, רווחה, בכל אלה יש להם פעילות, אגב, פעילות שאותה בחלקים רבים של המדינות שתיארתי הם טיפחו ויצרו עוד לפני שפרצה הטלטלה במזרח התיכון. יותר מכך, ברחוב הערבי מזה שנים, ההפרדה בין חיים חילוניים לחיים דתיים הרבה פחות חדה ויותר מטושטשת מאשר חברה מערבית. תוצאה של העניין הזה, שהמוטיב הזה, האחסי, האיסלאמי, מבעבע באופן טבעי, ורק צריך למשוך אותו בפעילות נכונה שאותה אכן עושים תנועות האחס בכלל ותנועות אחרות גם כן. דווקא מתוך עמדת כוח, דווקא מתוך ניצול הזדמנות של המצב, פועלות תנועות האחס, כל אחת בתחום שלה, בארץ שלה, כדי לשמר שני דברים, או כדי לחזק שני דברים. האחד, לקדם את האג'נדה של תנועות האחס, והיא יצירת מדינת הלכה, שבבסיסה השריעה. גם ההגדרה החדשה של מצרים כמדינה דמוקרטית, המבוססת על השורה, על ההתייעצות הדתית, על עיקרון ההתייעצות הדתי, היא ביטוי של העניין הזה, כשלב ראשון בתהליך שהוא כמובן הרבה יותר אסטרטגי. מנגד, המדינות האלה פועלות כדי לחזק את האחיזה שלהם בשלטון, אפרופו דמוקרטיה, כדי שהדמוקרטיה לא תוכל בקלות רבה להסיר אותם מהרגע שהם נאחזו בו, כפי שהמקרה במצרים או בטורקיה או ברצועת עזה. מוסד אל זהר למשל במצרים, שרק לאחרונה קיבל סמכויות לתקף במידה מסוימת, אני לא רוצה להיכנס לכל הניתוח של זה, לתקף את החוקים שהפרלמנט המצרי מתחוקק. זה לצד עיתונאים שנמצאים בכלא במספרים די גדולים במצרים, גם בטורקיה ובמקומות אחרים גם כן. שתי המגמות האלה הולכות ומחזקות את האחים המוסלמים בכל רחבי המזרח התיכון. לצד העניין הזה, העובדה שהמפלגות האלה, ובראשן האחס במצרים, וגם ברצועת עזה, וגם בתוניסיה לאחרונה, עוברות למושב של הנהג, מטילה עליהם אחריות. אתה מחזיק בהגה, יש לך יותר אחריות. והאחריות הזאת מתורגמת כבר, לא לניצנים, למעשים של טלטלה 2. בטלטלה 2...